היי לכולם וברוכים הבאים לעוד ולוג. אתם מזהים איפה הייתי לפי הפרצוף האדום שלי? בים, נכון מאוד, הייתי בים סוף סוף. השתזפתי קצת, רואים עליי שהשתזפתי? איזה כיף. טוב, סליחה אם יש פה מישהו שזה חשפני מדי בשבילו, אבל כן, חזרתי מהים, חם לי ברמות, הדלקתי מזגן, שתדעו שהשתמשתי בביצ'ינג באדי שהראיתי לכם בקוקוס, בשמן קוקוס, והוא עושה שיזוף ממש ממש יפה. כאילו זה פעם ראשונה שעכשיו הייתי בים מתחילת הקיץ, מתחילת הקורונה, מתחילת השמן שהגיע, אז כאילו הייתי בערך שעתיים ואפשר לראות שהשתזפתי ממש ממש יפה. אז אני ככה די מרוצה מהגוון שיצא. אני בדרך כלל פחות נשרפת, אבל הוא כן בא עם הגנה, אז כאילו לא נשרפתי, אפשר לראות שרק כזה תפסתי קצת צבע חום. איזה כיף. רציתי לעדכן אתכם, יותר נכון לספר לכם, שמצאתי עבודה חדשה. אז אני קצת פוחדת שכזה יהיה לי פחות זמן עכשיו לעלות הרבה תוכן, אבל אני ממש כאילו יעשה את המקסימום לעלות לפחות שני סרטונים בשבוע, כי זה סופר חשוב לי. בגדול אני פשוט הולכת להתחיל במשרה מלאה. עד עכשיו עבדתי במשרד סטודנט ולא החזירו אותי מהחלט, אז התחלתי לחפש עבודה חדשה, כי במילא לא מתאים לי משרד סטודנט. גם אם יחזירו אותי מהחלט, אני לא רוצה לעבוד שני משמרות בשבוע, I need money. אז אני צריכה לעבוד כזה את החמש משמרות, שיהיה לי משמרת מלאה של יותר שעות. אז ממש התחלתי כבר השבוע, ביום ראשון התחלתי, וזהו, בינתיים ממש ממש נחמד לי במקום החדש. אז ככה בינתיים אני כן משתדלת לצלם לכם עוד ולוגים וזה, שלא יהיה מצב שלא יהיה לי זמן. זהו, ככה רציתי לעדכן אתכם ולספר לכם. אני אלך עכשיו להתקלח דחוף, כל השיער שלי מלח, כן, נכנסתי גם למים למרות שיקר, אמרתי אין מצב שאני לא נכנסת לשחות, נכנסתי והיה ממש כיף, אני שמחה שעשיתי את זה, אני גאה בעצמי, כן. זהו, אז אני אלך להתקלח, ואחרי זה אני רוצה שנסדר ביחד באמבטיה המגע שי שהראיתי לכם, אז שנשים ביחד ככה את הסבונים והדברים, אז בא לי שנעשה את זה כזה ביחד. אני אתקלח, נשים קצת קרם ונעשה את זה. חזרתי ממקלחת, איזו הרגשה מרעננת, תקשיבו. אני יודעת שזה לא הכי טוב, אבל, ואני לא יודעת אם רואים את זה מצלמה, אבל איך אני אוהבת את האדום הזה פה מהשמש כשחוזרים מהים. שלם. בואו נסתרק רגע. ואחרי זה נשים קצת לחות על הפנים. אין הרגשה טובה יותר לחזור הביתה מהים, לעשות מקלחת, לאכול צהריים ולשנוץ, נכון? אתם גם אומרים לשנוץ? תמיד טל אומר לי, למה את אומרת לשנוץ? אין מילה כזאת. אז אני אומרת שיש מילה כזאת, זה כמו לישון, אבל זה שנץ, אז אני הולכת לשנוץ. אתם גם אומרים ככה או שזאת רק אני? טוב, אני הולכת לשים עכשיו קרם עיניים וקרם פנים. בשבועות האחרונים התחלתי להשתמש בקרם עיניים של פרומיס המהמם, זה הקרם הזה. זה בעצם הקרם עיניים המוכר שלהם, אבל עם פי שניים מהכמות, והוא נשאר באותו המחיר. עכשיו הקרם מיועד גם לאזור העיניים וגם לשפתיים, שזה אור מאוד עדין, אז זה מתאים לאור רגיש, ובכללי זה מתאים לכל סוגי האור, לכל גיל. אז אני הולכת לשים קצת, אני ככה שמה ממש בעדינות, כי זה באמת אזור מאוד מאוד עדין, בצורת C, ככה עולה טיפה. אני חושבת שעדיין יש להם מבצע עליו, הוא בעצם ב-30% הנחה, והוא יוצא ב-157 שקלים במקום 225, שזה ממש שווה, כי כאילו זה גם כמות כפולה וגם בעצם ב-30% הנחה. תמיד יש להם הנחות, אז תיכנסו, זה ממש ממש שווה, ואני אשאיר לכם גם לינק למטה. הוא ככה עשיר באמת במלא מלא דברים טובים, הוא נספג מהר, ואפשר להשתמש בו מתחת לאיפור, שזה יתרון מצוין, לשים בבוקר ככה קרם לחוץ, ומעל זה את האיפור, וזה מחזיק מהמם. את השאריות שככה נשארות לי אני שמה על השפתיים, בא לתת להם לחות, לרענן אותם. ואני כאילו מתה על המוצרים של פרומיס, באמת, הקרם, אני כאילו לא מחליפה אותו לעולם. אמנם הם שלחו לי אותו, אבל אני בטוחה שברגע שהוא ייגמר לי אני הולכת לרכוש לי אחד חדש. אני סופר מרוצה, אז ככה אני אשאיר לכם לינק גם אליו, למרות שזה הכל כאילו באותו אתר, אבל שיהיה לכם יותר קל. אם בא לכם להיות ממוקדות, אז אני אשאיר לכם לינקים.
וזהו, איזה כיף, איזה הרגשה כיפית. עכשיו אנחנו נלך לחדר אמבטיה ככה, לסדר את כל הדברים שלי על המגש, נעשה את זה ביחד, נראה לי שזה הולך להיות מהמם, אז יאללה. יש פה את המסיר איפור שלי, כמובן עם קצת פדים קוסמטיים. יש פה את הקצף לניקוי פנים של פרומיס. יש פה מי פנים של ניביה. נשים מאחורה, האמת שאני משתמשת בהם פחות, אבל גם משתדלת לנקות איתם. וקרם פנים וקרם עיניים שאני בעצם משתמשת בהם כל יום. גם כל ערב וגם כל בוקר. אז נראה לי שזה ממש נחמד פה, זה ככה יוצר לי קצת סדר. פה בעצם יעמוד גם הסבון ידיים שלי, שזה ככה מתאים מאוד בצבעים, והאמת שאני די אוהבת את איך שזה נראה. תגידו לי מה אתן חושבות. אני מאוהבת במגש הזה, חושבת שזה יהיה לי מאוד מאוד נוח שהכל פה במקלחת, גם בבוקר כשאני שוטפת פנים הכל לידי, ישר אני בעצם שמה קרמים, שוטפת עם סבון. אז כן, תגידו לי מה חשבתם. טוב, ובא לי עכשיו להראות לכם כמה סלסלות שקניתי בסטוק. בעצם סלסלות פשוטות, שחורות, קלאסיות. שלישייה עלו לי 35 שקלים. וזוכרים את הסרטון של סידור הארון שאמרתי שאני צריכה סלסלות לתחתונים ולחגורות שם, שהיה לי קופסה מביכה של נעלי אדידס, אז אמרתי שאני בעצם אשים פה את התחתונים ואת הגרביים, ופה בקופסה היותר גדולה אני אשים את הבגדי ים שלי. הלתרתי גם קופסת נעליים של קיארה, אז אני אשים הכל בסלסלה שחורה שככה יהיה מסודר. לא יודעת אם זה יספיק האמת מבחינת מקום, אבל מקסימום אני אשאיר גם את הקופסה ההיא וגם את זאת. החלטתי את הבגד ים הזה שבטח ראיתם בסרטון האחרון של הבגדי ים שאני מעיפה אותו, כי אני יודעת שאני לא אשים אותו וחבל על המקום שהוא תופס. למי שככה לא מעודכנת, אז עלה סרטון של אוסף בגדי הים שלי, הראיתי שם ומדדתי שם את כל הבגדי ים, אז ככה לכו לראות. סיפרתי שם גם ככה כמה דברים שנראים לי מעניינים על המותג שלי של הבגדי ים, שחלק נכבד פה מהבגדי ים בעצם של סיסקו. טוב, באמת הקופסה הזאת יותר עמוקה, אז נראה לי זה די ייכנס פה. טוב, יחסית הצלחתי לשמור על סדר. אני יודעת שאולי זה לא כל כך נראה, אבל יחסית הצלחתי. אז פה הסלסלה של התחתונים, שהיא די קטנה. אוי, אוי, מה זה? רגע, רגע, רגע. לא טוב לי מה שקורה פה. אוקיי, היא די קטנה, אז הכל מאוד מתבלגן בקלות. אפשר לראות שפה זה יותר עמוק ויותר יהיה לי קל לסדר, וזו גם טיפה יותר גדולה, אז נראה עכשיו מה ילך לחגורות ומה ילך לתחתונים. ובגדול אני שמה פה בסלסלה גם כל מיני שטויות שאין לי כל כך איפה לשים, אז מטפחות ראש לקיץ אני שמה פה, וגרבי חצי שאני בדרך כלל לא שמה כי הן תמיד לוחצות לי, אז ממש מדי פעם, למרות שיש לי פה די הרבה, אז אני משאירה פה. יש לי פה כמה גרביים כאילו מיוחדות כאלה שחשבתי שישתלבו לי יפה בלוקים, באמת שהם כן משתלבים יפה, אבל כאילו אף פעם לא יוצא לי לשים אותם. והחגורות שלי, יש פה את החגורה המנומרת של זרה, חגורה דקה שקיבלתי עם איזה שהם מכנסיים שקניתי, חגורה חומה שגם קיבלתי עם מכנסיים שקניתי, חגורה שקניתי לא מזמן בסיילים בפולנדבר באיזה 20 שקלים, אז היא די חמודה.
חגורה שחורה פשוטה מאסוס, שכאילו די עשתה את שלה, ואני צריכה פשוט לקנות חגורה חדשה, אז עד שאני אקנה, היא נשארת פה. החגורה המהממת, החדשה מאסוס, חומה סופר שימושית, תקשיבו באמת. מה זה משדרג את כל לוק? ופה יש בעצם שתי חגורות של גוצ'י, שאני שומרת בשקית. כן. יש קצת אפליה, אני מודה. אז זה החגורות, והם עכשיו יהיו פה בקופסה, זה נראה ממש מסודר וטוב. ובאמת 99% מהצופות שלי זה נשים. אז כזה, אני לא מתביישת להראות לכן שמן הסתם יש את התחתוני מחזור, שהם קצת פחות יפים, אז אני אשים אותם בצד הזה. כן, אני לא מתביישת מכן, כי אתן מבינות אותי, זה משהו טבעי וזה בסדר. אז כל התחתונים האלה יהיו בצד שמאל. בתכלס, הרוב הגדול זה תחתוני כותנה כאלה של ניקי ושטויות כאלה מדלתא. אני ממש אוהבת אותם, האמת. אוי, כאילו יש לי יותר תחתוני מחזור מתחתונים רגילים, יאללה. באמת רוב התחתונים היומיומיים הצליחו לשמור על הצורה שלהם, גאה בעצמי. טוב, אז גם לדעתי נראה הרבה יותר טוב, הרבה יותר מסודר ולא אחד על השני. אז האמת אני די מרוצה מהקנייה של הסלסלות. ואני אשים את זה פה. נראה ממש מסודר ויפה. באמת בסטוק יש מה זה מציאות. אני מתה על החנות הזו. פה זה הגוזיות שלי, הגרביים, חגורות ותחתונים. כבר הראיתי לכן, אז נראה הרבה הרבה יותר טוב. ואני שמחה שסידרתי את זה. תכף הולכת לאכול ואז לעבוד, וחשבתי לקנות את הקולקציה החדשה של סקארה עם נטל חמיסטר, ולהתנסות ולעשות לכם סקירה כזה, התנסות ראשונית, ולספר לכם מה אני חושבת. אז תגידו לי אם זה משהו שיכול לעניין אתכם, כי אתן יודעות שאני מאוד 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 אוהבת לקנות כזה מוצרים שהם נגישים, ואם יש מציאות אז יהיה נחמד שאני אוכל להמליץ לכם עליהם. וזהו, אז תגידו לי ככה מה אתן חושבות, אם כן, אז אני באמת אלך לרכוש. וזהו, אני אסיים את הוולוג פה, הוא יצא די קצר, אני יודעת, אבל ככה שלא יהיה חופר מדי. אני רואה שאתם אוהבות את הוולוגים היומיים, ואני מתה על זה שאתן אוהבות את זה. וזהו, אז אני שולחת לכן מלא מלא נשיקות, שיהיה לכן המשך שבוע מדהים. מקווה שנהניתן, אם אתן חדשות פה במקרה, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, אני יותר מאשמח, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי ביי.